בין הכדור אל אזולאי. ואזולאי עכשיו יכול להגיע לכדור הזה, והוא מגיע, הנה הוא כובש! איזה טעות. 1-0, ביתר ירושלים, שלומי אזולאי. ובעונה הזו, כל שער של אזולאי, זו בהחלט מתנה עבור רוני לוי, השני בלבד שלו, במדים הצהובים, והמבצע, לא ממש מבצע, אזולאי מאבד פה את הכדור, אבל הנה מסכת הטעויות, שלושה מגינים, שוער אחד, ארבעה שחקנים, וממול חלוץ אחד. זה טעות פטלית של כל הרביעייה של רמת שרון, גם השני שחקני ההגנה וגם השוער. קבוצה רצינית לא צריכה להגיע למצב כזה ולא צריכה לקבל שער מטופש כזה. נגע ביד.